סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. 26 ביוני הוא יום השנה הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים. יום שנקבע על ידי האספה הכללית של האום בדצמבר 1997, כחלק ממאמץ כלל עולמי למאבק בעינויים, בהתעללויות וביחס משפיל ולא הומני לבני אדם. בחרנו לייחד את המהדורה ליום זה ולארח חלק מצוות הוועד הציבורי נגד עינויים, כדי לעמוד על מצב העינויים בישראל 2012. על הכרזת האום והרציונל העומד מאחוריה, נעבור לדוקטור ישי מנוחי. כבר בהכרזה לכל באי העולם בדבר זכויות האדם, שפורסמה בשנת 48, נקבע, ואני מצטט, שלא יהיה אדם נתון לעינויים ולא ליחס או לעונשים אכזריים, בלתי אנושיים או משפילים. אמנת האום נגד עינויים ונגד יחס ועונשים אכזריים, בלתי אנושיים או משפילים, באה לשנות את מציאות העינויים בעולם. האמנה גם קובעת במפורש כי, ואני מצטט, אין לאחז בנסיבות חריגות, בין אם מצב מלחמה או איום במלחמה, אי יציבות פוליטית פנימית או מצב חירום אחר כצידוק לעינויים. האמנה נחתמה בשנת 1984, אנחנו חתמנו עליה בשנת 1986, והשררנו את תמיכתנו בה שוב ב-91. ולמרות ש-145 מדינות חתמו על האמנה, אנו עדים יום-יום להיקפן הנרחב של ההתעללות והעינויים בחקירות בעולם בכלל ובישראל בפרט. בישראל למשל אין חוק נגד עינויים, ולמרות התחושה הציבורית הכללית שבית המשפט העליון אסר על עינויים, ריבוי התלונות מאז ועד היום מלמד שינויים ממשיכים וחוקרי שבק ממשיכים לענות ולהתעלל בנחקרים בחדר החקירות. למעלה מ-750 תלונות על עינויים הוגשו על ידי מתלוננים מאז 2001 ואף לא חקירה פלילית אחת נפתחה. היועץ המשפטי לממשלה אישר לא לחקור כי נציגיו בדקו ומצאו שכל התלונות שהוגשו לא היו נכונות או שלא ניתן לבודקן או שפעולות החוקרים היו מוצדקות. ניתן להתחמק מאחריות, אנו רגילים לכך, אנחנו מתחמקים כל הזמן. אולם אנו כישראלים אחראים לכך שאנשים סובלים מידי חוקרים הטוענים שהם עושים זאת בשמנו ולטובתנו. אולי אנחנו לא אחראים כמו אותם חוקרים המענים או כראש השבק, שופטי בית המשפט העליון, היועץ המשפטי לממשלה, המאפשרים. אולם יש לנו אחריות לתקן, לנסות ולתקן מצב זה, למנוע המשך השימוש הרווח בעינויים בהתעללות. יש לנו אחריות להתריע, לצעוק, למחות כנגד המשך העינויים. אנא, הצטרפו למאבק. אחת משיטות החקירה שהוועד נתקל בהן היא שימוש בבני משפחת הנחקר כאמצעי להפעלת לחץ. לעתים מדובר באיום על הנחקר שבו נאמר לו שקרובי משפחתו ייפגעו במידה שלא ישתף פעולה עם חוקריו. יש מקרים שבהם ממש מביאים את בן המשפחה ויוצרים מצג כלפי הנחקר שבן משפחתו עומד לייצר. פנינו ליועץ המשפטי לממשלה ואחר כך לבגץ וביקשנו מבית המשפט שיקבע שאסור להשתמש בבני משפחה כאמצעי לחץ בחקירות. עמדת היועץ המשפטי לממשלה הייתה שזה מותר, בתנאי שיש נגד בן המשפחה שנעצר כדי להפעיל לחץ, יש נגדו עילת מעצר עצמאית, ובתנאי ששני בני המשפחה עצורים תחת אותה מסכת עובדתית, כלומר קשורים לאותה עבירה. מה שכן, בגץ קבע באופן מפורש שאיומים בחקירה זה אסור. כלומר, מותר לעצור בן משפחה, נניח אח של הנחקר, בתנאי שהוא היה, שיש נגדו עילת מעצר עצמאית, אבל אסור להגיד לנחקר, אם לא תשתף פעולה, נעשה ככה וככה לאשתך, לאחיך, וזה המצב המשפטי היום. כאמור, בגץ אפשר לשבק לעשות שימוש בבני משפחת הנחקר, כל עוד תהיה עילת מעצר לגבי קרוב המשפחה, דבר שלשבק כמובן אין בעיה להשיג במידה שהוא רוצה בכך. אך האם השבק מכבד את האיסור של בגץ שלא לאיים על הנחקר בפגיעה בבני משפחתו? לגבי האיומים, כלומר לא ממש להביא את בן המשפחה, אלא לאיים בחקירה שאם לא תשתף פעולה נעשה ככה וככה, זה דבר שבגץ קבע שהוא אסור בתכלית האיסור, וממש יש לנו ציטוטים מאוד יפים מהפסיקה שאומרת אסור לאיים על נחקר שנזיק לבני המשפחה שלו אם לא ישתף איתנו פעולה. עדיין, למרות האישור המפורש הזה, אנחנו רואים שבהרבה מאוד מהתצהירים שאנחנו גובים, הקורבנות מספרים על איום שכזה. כשנחקר נמצא בחקירת שבק,
הוא יודע שחוקר השבק יודעים איפה הוא גר, הוא יודע שהם יודעים את השמות של בני המשפחה שלו, הוא לא יכול לראות עורך דין, הוא לא יכול בעצם לראות אף אחד חוץ מהחוקרים, מבחינתו לקבל איום כזה, זה איום מאוד מאוד ממשי ומפחיד. והתחושה שמשהו רע הולך לקרות לבני המשפחה שלו באשמתו, מביאה ללחץ נפשי מאוד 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 קשה, שעולה כדי עינויים נפשיים. בימים אלו הוציא הוועד הציבורי נגד עינויים דוח בנושא האיומים בפגיעה בבני משפחת הנחקר במהלך חקירה. בניגוד לדוחות הקיימים של הוועד, דוח זה אינו מכיל המלצות. באופן חריג הדוח הזה מסתיים ללא המלצות, וזה בגלל שבעצם כל האפשרויות מוצו. הלכנו לבגץ, בגץ אמר את דברו, וחוץ מלדרוש מהמדינה לקיים את מה שבגץ אמר, יותר מזה אנחנו לא יכולים לבקש, וכרגע הדרך הזאת חסומה בפנינו. במהלך ביקור שקיימו עורכות הדין של הוועד אצל עצורות פלסטיניות, התברר להן כי הפלסטיניות עוברות עינויים בעת ביצוע מעצרן, בחקירתן ובשייתן בבתי הכלא. ראיינו 29 אנשים ששהו בבתי הכלא השונים. רק 9 מהם הסכימו שנגיש תלונות בשמן. רובן תיארו שיטות חקירה שונות מאלו המשומשים עם הגברים, תוך שימוש לרעה במגדרן, דתן ועצם היותן שייכות לחברה שמרנית. רוב הנשים לא ידעו ששיטות החקירה שהופעלו נגדן הן אסורות על פי דין. על כן עורכות הדין של הוועד החליטו לפעול כדי להעלות מודעות בקרב הנשים. החלטנו שאנחנו כותבים זכותון שיאגד את רוב הזכויות של הנשים ויתייחס לזכויות המגעות להם במהלך ביצוע מעצרן, חקירתן וקליעתן בבתי הכלא השונים. הזכותון תורגם לשפה הערבית ופורסם בעיתון אל-קוד. הוועד מתכתב עם שירות בתי הסוהר על מנת להכניס את הזכותון לאסירים ואסירות השוהים והשוהות בבתי הכלא השונים בארץ. כמו כן, אנו שוקדים על החלקת הזכותון למשפחות של האסירים והאסירות בכדי שיעמדו על הפסול בשיטות חקירה ובשיטות ביצוע מעצרן של בנותיהם ובניהם וידעו מה מותר ומה אסור. פעולה נוספת שנקט הוועד היא הגשת תלונות נגד שיטות החקירה ושיטות המעצר של נשים בחברה הפלסטינית. בחודש מרץ 2012 הגשנו שתי תלונות קולקטיביות. אחד ליועץ המשפטי הממשלה, שבה הוא התבקש לחקור שיטות חקירה שונות שהשתמשו בהם חוקרי השבק במתקני הכליאה השונים. שיטות החקירה התאפיינו בשימוש ברעה, במגדרן, דתן והשתייכותן של אנשים לחברה שמרנית פלסטינית. התלונה השנייה לפרקליטות לעניינים מבצעיים, שבה התבקשו לחקור שיטות ביצוע מעצרן של אנשים תוך שימוש לרעה, במגדרן, דתן והשתייכותן לחברה שמרנית פלסטינית. לתלונות הקולקטיביות צורפו 9 תלונות פרטניות, שבהם התבקשו לחקור את מקריהן של אנשים באופן פרטני ולהעביר את מקרביניהם לחקירה פלילית. נושא נוסף שמעסיק את הוועד הוא חקירת אלימות שוטרים כלפי אזרחים. מח"ש, המחלקה לחקירות שוטרים, הוקמה במשרד המשפטים בתחילת שנות ה-90 לאחר ביקורת ציבורית על המשטרה שחקרה עד אז מקרי אלימות של שוטרים בעצמה. התקוות להגיע לחקירות אובייקטיביות התבדו, מכיוון שהחוקרים הם בעצם שוטרים לשעבר. אני חושבת שהבעייתיות הראשונה שקיימת בתוך מח"ש היא כמובן הבעיה המבנית שלה. מח"ש מורכבת משוטרים שהיו חלק מהמערכת או שיחזרו למערכת, מה שכמובן יוצר איזשהו סוג של ניגוד עניינים, על אף שיש פה גם כמובן כמה יתרונות, כי הם מכירים את המערכת מבפנים וכו'. במקרים שבהם מדובר בעבירה של אלימות שוטר כנגד חשוד במהלך החקירה, העבירה נעשית בחדרי חדרים, ולכן לרוב אין לנו ראיות אובייקטיביות או עדים שיכולים לבוא ולהעיד על המקרה, וזה למעשה מילה כנגד מילה. כאשר יש לנו מילה של מתלונן, שהוא בעצם גם חשוד בעבירה, מול מילתו של שוטר, לרוב מילתו של השוטר תתפס כמאמנה יותר, וזאת הבעייתיות המרכזית שיש לנו מבחינת המערכת המשפטית ויכולת האכיפה על שוטרים. אחת מזירות הפעולה העכשוויות והמתוקשרות בהן המשטרה לא העמידה לדין אף שוטר בגין אלימות כלפי מפגינים, היא המערכה השבועית בשייח' ג'ראח. שייח' ג'ראח וסולידריות זו קבוצה של מפגינים שמדי שבוע מפגינים ביום שישי בשכונת שייח' ג'ראח במזרח ירושלים כנגד הפינוי של התושבים במקום. למרות שבתי המשפט הכריעו שוב ושוב ושוב שמשמרת המחאה שהמפגינים מקיימים היא חוקית, המשטרה מסרבת לקבל את הדין ומפזרת את ההפגנות האלה
שוב ושוב, בעצם בעילה לא חוקית. המפגינים שיודעים את ההלכה של בית המשפט מסרבים לפינוי, ולמעשה הפינויים האלה נעשים לאור הסירוב באלימות רבה. יש לנו תיקים רבים שבהם מפגינים שברו עצמות, אצבעות, ידיים, פונו לבתי החולים, סחרחורות, כאבי גב, מכות יבשות, מכות תחולות, ולמרות כל הדבר הזה, ברוב רובם של המקרים, אף אחד מהחשודים לא מועמד לדין. משלושת התיקים האחרונים שבהם אני התעסקתי על שלושה אירועים מרכזיים, היו למעלה מ-50 מתלוננים שהגשנו את השמות שלהם למחש וביקשנו מהם שיפתחו בחקירה. מתוך החקירה הזאת, הגשנו שמות של לפחות 30 חשודים במעשים, על אף שלרוב בהפגנות האלה החשודים, השוטרים, מכסים את השמות שלהם, את התגים שלהם, על מנת שלא יוכלו להגיש את התלונות האלה. מסך הכל המקרים האלה, מחש, מתוך 36 חשודים שהיו בשלושת המקרים, אחרי שצילמנו תיק החקירה, גילינו שהם חקרו חשוד אחד בלבד, מתוך כלל החשודים שהיו. ובסופו של דבר סגרו את רוב התיקים מחוסר ראיות. מכלל המקרים שבהם אני טיפלתי, למעשה לא עומד לדין אף לא שוטר אחד, בטח שלא הורשע ונענש, ולכן השאלה המרכזית שלנו כאן היא למה. מעצרים של פלסטינים הם דבר יומיומי המהווה שגרת פעולה של הצבא בשטחים. לא פעם המעצר כרוך באלימות ויחס משפיל מצד החיילים, הכולל איזוק מכאיב בתנוחות שלא טבעיות לגוף, שמטרתו נקם והשפלה. הוועד גובה עדויות מאותם עצורים ומעביר אותן למצח. מצח הוא הגוף האחראי על חקירת תלונות נגד חיילים. מדובר בגוף בלתי עצמאי, גוף תלוי ששייך למערך הצבאי, מנוהל בידי חיילים. כאשר חוקר בלבוש צבאי, נמצא במתק מרכז תאום וקישור צבאי, הקורבן מוקף בחיילים מכל הצדדים, לא זוכה לליווי לתוך חדר החקירות. בדרך כלל מדובר בחוקר מצח שנעזר במתורגומן שהוא לא מקצועי. הקורבן בעצמו לא מלווה באיש, קרוב משפחה או כל אדם אחר שמבין את השפה ויכול להוות לו תמיכה וסיוע נפשי. הקורבן מוצא את עצמו בודד בפני טראומה חוזרת מול אותם חיילים והרבה פעמים באותו מקום בו הוכה או הותקף לפני כן. ואז זה מביא אותו למקום שהוא לא מרגיש בנוח, נותן עדות שהיא לרוב מושפעת מכל המתח שהוא חי וסובל ממנו באותו רגע נתון. מאות תלונות נגד חיילים מתנהלות כיום בוועד הציבורי נגד עינויים ונחקרות במצח. הניסיון מלמד כי החקירות נמתחות על פני שנים. מכיוון שחוק השיפוט הצבאי חל על החיילים עד שנה מיום שחרורם, הסחבת מביאה לכך שהחיילים מתחמקים מאחריות פלילית ומעמדה לדין. דבר שיוצר מציאות נוראית בה לא עומדים חיילים לאחריות, בה מי שעושה פשע לא מועמד לדין פלילי, דבר שמשפיע באופן מאוד גדול על ההרתעה של חיילים אחרים, דבר שלא מפסיק בשום אופן ופנים את האלימות הבאה שתקרה בעוד שבוע, בעוד יום או בעוד שנה. זהו להפעם. מקווים שהצלחנו לשפוך אור על זוויות שונות של סוגיית העינויים בישראל. נתראה בשבוע הבא במהדורה רגילה של סדר חברתי.